שלום לכולכם, אני גלי בת חורין, ואתם בערוץ טוב, הערוץ העצמאי היחיד. לכן אנחנו מבקשים ממכם כרגע להיכנס מתחת לנגן, ללחוץ על הקישור לתמיכה בנו, ותתמכו בנו, וסדרו לי כאן כרגע הפתעה. אני, יש לי כנראה משהו שהולך להיות התחלה של ידידות מופלאה. מירב מורן היא עיתונאית בארץ. היא בעצם... מבחינתי היא כמוני, היא אוכסולית, שזה אומר אשכנזית, חילונית, זה אולי לא בסדר הזה, בא מהסוציאליזם. אנחנו אשכנזיות, חילוניות, סוציאליסטיות, ליברליות. תודה רבה. יפה, סיכמת יפה. ומסתבר שבשיחה שעשינו קודם, שתינו באנו מהשומר הצעיר, אז קודם כל זה באמת, אני... מעבר לכל חילוקי הדעות ולמקום שאני הלכתי ממנו הכי רחוק שרק אפשר מהשומר הצעיר, עדיין כאילו המקום החם והלב ובעצם ההבנה הטובה ביותר של בני אדם, אני מבינה את האנשים שבאו מהמקום שלי. ולכן שמחתי לפגש איתך, ועלה קודם בשיחה שעשיתי עם הרב לונדין, העניין הזה שאני מרגישה צורך לכפר על העוול, שעשו לאחינו הדתיים ביום כיפור בשנה שעברה, שבה התנפלו עליהם בברוטליות ובבריונות וניסו לסלק אותם מלהתפלל שם, בשם מה? בשם האוכסולות שלי, בשם החילוניות שלי, האתאיזם שלי, בשם הליברליות, כאילו נגד הפרדה. אני לא, עשו את זה בשמי ואני כאילו, פשוט מגיל אותי, מה דעתך על זה? איך את מרגישה בעניין הזה? תראי, אני חושבת שכשאנשים, את יודעת, יש משהו שמופיע אצלי בעמוד, אני כזאת קשישה, אז אני עוד משתמשת בפייסבוק. ובעמוד שלי, בפייסבוק, החלפתי אותו לא מזמן לאמירה הבאה, שלו אני, רבי לוי מברדיצ'ב, אז הייתי עומדת מול ריבונו של עולם, מול כיסא הכבוד, ואומרת לו, אל תאמין להם, אל תאמין להם, הם לא באמת כועסים אחד על השני, כולם פה השתגעו מרוב צער. אני, יש לי איזושהי פיסה אופטימית, שכל, גם האנשים שעושים דברים, באמת, ואני רואה מה קורה במחנה שלי. המחנה שלי, לדעתי, מבועת. מבועת, מפוחד. הביטחון של המתערב, הוא חי באיזשהו לופ של פחד נוראי ממה שיקרה, כתוצאה מזה שאת יודעת, אנחנו לא נהיה רוב פה. לאישה בגילי במאה שערים או בבני ברק, יש לך 50 או 60 נכדים. כבר יש לה נינים, ולי אין אפילו ילד אחד. ולהורים שלי יהיו אולי במקרה הטוב 8 נינים, שהוריי עליהם השלום. אנחנו לא נהיה הרוב פה, והפחד הזה, הפחד של, שמוטמע בקבוצה של האוכלוסייה שאני שייכת אליה, הוא כל כך קשה. אני חושב שזה באמת, הם בהתקפת חרדה. אז מרב, מה שאני שמעת ממך כאן, זה משהו כן. שלא עוזר לי לגמרי, אבל בעצם את מבטאת כאן את הפחד של המחנה שלך והמחנה שלי לשעבר, מזה שעם אחר בעצם השתלט, העם הדתי, העם החרדי, העם הדתי-ציוני השתלט, וזה בעצם מבטא את זה שבעצם אתם מרגישים כאילו נפלשתם בתוך המדינה לא, שלכם. אני אז חושב... האם יש איזשהו, אם אנחנו ככה, שני עמים, פוחדים מה... פחד מוות אחד מהשני, אז איזה תקומה יש לנו ביחד? אני חושבת ש... קודם כל, אני לא חושבת... אני חושבת שגם החרדים, כשהם היו מעטים, קבוצת החרדים באמת נורא פחדו מחילונים. היום הם לא מפחדים, כי הם יודעים שהם לא מעטים. ושהם הרוב ושהם יהיו רוב. ברור, נכון? הם הולכים לשתי שמחות ביום. אני חושבת שזה קצת שונה. ולמשפחה כי... שלהם, אז הם מבינים שהם יהיו רוב. תראה, זה מתמטיקה פשוטה, אפילו אם לא למדת לימודי ליבה, אתה יודע. השאלה אם זה אישו. השאלה, האם זה אישו, זה עניין רציני, שחס וחלילה הדתיים יהיו רוב עלינו. כי אני יכולה להבין... אני לא חושבת שזה רציני. אני חושבת שזה ממש לא בעיה. ממש לא בעיה. אני חושבת ש... אבל זה אולי בגלל שאני מכירה את זה מאוד מקרוב. אני ביליתי, עשיתי שבתות אצל הרב רביץ, תארי לך פעם הזקנה אני, עוד לפני שהוא היה חבר כנסת. לפני שהיה דגל התורה, בסדר? אז אני לא, תראה, אני יכולה ללכת אליהם. רק שתביני כמה אני חילונית, אני לא יודעת מי זה הרב גביץ. הרב רביץ, הרב רביץ היה, הרב רביץ, את פשוט צעירה מדי. הרב רביץ זה מי שהיה, הוא כאילו היה כמו גפני. הוא היה חבר הכנסת המוביל של דגל התורה. גפני הזה שנתן עכשיו כסף לאחים לנשק?
גפני הזה, שהוא איש צדיק, מאחד מלמד וב, ואני חושבת שהוא באמת אחד הסוציאליסטים האחרונים שנשארו בפרלמנט שלנו, שדואג לכולם, הוא מבחינתו, אם אפשר לקחת כסף, הוא ממש כמו, אני אומרת עליו שהוא סוציאליסט האחרון, אבל בוא נעשה זה ככה יותר פופוליסטי, הוא אולי רובין הוד האחרון. רובין הוד, הוא מבחינתו, אם אפשר לקחת מהעשירים ולחלק את זה לכמה שיותר אנשים, הוא יעשה את זה. זו תפיסת עולמו, אגב, היא לא סקטוריאלית, הוא עושה את זה, הוא והמפלגה שלו, דגל התורה, עושים את זה בכל, אם הולכים על החוקים שהם מקדמים ועל התקנות שהם עושים, זה מה שהם עושים, הם מנסים להגדיל את הפיזור של הכסף הציבורי, להגדיל אותו למעגל הכי רחב. אוקיי, אז מרב, מה שהבנתי מהשיחה הזאת כאן, ובאמת תקני אותי אם אני טועה, יש לנו, ניסחנו קודם את האותיות של אוכסילות, בעצם הטיקט שלך, מה שהכי מעניין אותך כרגע זה סוציאליזם. את רוצה עולם סוציאליסטי, לא כל כך אכפת לך אם זה יהיה עם ציציות, ואת רוצה שהעולם יהיה סוציאליסטי, האם אני צודקת? או לסדר לפחות המדינה שלנו. אני חושבת שמה שאפשר להגיד עליי זה שאני מאוד רוצה שהמערכות הציבוריות יקבלו כמה שיותר והרבה יותר, לא באופן שידכא את היוזמה החופשית, לא באופן שיגרום לזה שיהיה אי צדק, זאת אומרת שיהיה כדאי להיות עצלן נניח, בסדר? אני לא חושבת שצריך ללכת לכיוון הזה. זאת אומרת שמה שמניע אותך זה איזשהו סוג של יותר צדק חברתי, זאת אומרת שיהיו פחות פערים, שיהיו יותר הזדמנויות לאחרים. מאוד. לא יודעת, פערים, אני דווקא חושבת שפערים, התקווה לצמצם פערים, היא תקווה אוטופית ואפילו לא נכונה, כי אני כן רוצה שיהיו אליטות, אני כן רוצה שיהיו עשירים ועניים, כחלק לעניים לא יהיה מה לשאוף, אבל אני רוצה שלעניים יהיה מספיק כדי שהם יוכלו להיות גם עשירים. זאת אומרת שהילדים של העניים יקבלו חינוך טוב ובריאות טובה ותשתיות טובות, כל מה שצריך, כדי שאם הם ירצו, כשהם יהיו גדולים, לא להיות עניים כמו ההורים שלהם, שהם יוכלו להיות עשירים. זה מה שאני רוצה. אז תראי מרב, אני יושבת כאן ואני ממש כאילו מתקשה לריב איתך. כי אני מבחינתי, אני רואה את עצמי ימין ליכוד. כי לא, כי ויש לנו אותם יעדים. אני גם חושבת שקפיטליזם לא חייב להיות חזירי. אני חושבת שאנחנו בסוג של מדינת רווחה. אני לא רואה את עצמי סוציאליסטית. פשוט אולי אפשר לחלק את זה יותר טוב, אבל עקרונית, לדעתי הלב שלנו במקום הנכון מבחינה סוציאליסטית, לכן אנחנו פחות בבעיה כאן מאשר במדינות אחרות. זה לגמרי, זה היתרון העצום של מדינת ישראל, וזה, אתם יודעים, מחלוקת שיש לי עם חבריי החילונים, החוששים מהעולם החרדים, כל הזמן אומרים לי, אבל הם לוקחים לנו, הם לוקחים לנו, קודם כל זה שטויות, לא לוקחים להם כלום. חרדים מקבלים בהמון מובנים הרבה פחות מאנשים חילונים. נניח, בכל בתחום של חינוך הם מקבלים פחות. בתחום של בריאות, אפשר, הם מקבלים פחות, אבל בסדר, שיקבלו פחות, אנחנו לא רוצים שהם יהיו יותר חולים, נכון? לגמרי, אני חושבת שזה, דרך אגב, זו אוכלוסייה מאוד יצרנית, במיוחד של הנשים, זאת אומרת, הפמיניסטיות היו צריכות לאהוב את החרדיות. הפמיניסטיות היו צריכות לאהוב את החרדים, וחוץ מזה, אני אפילו מתנגדת ללימודי ליבה, את יודעת? אני אגיד לך מה, יש לי שתי סיבות שבגללם אני מתנגדת לאכוף לימודי ליבה. קודם כל, אם אפשר היה לאכוף לימודי ליבה, ושאני אחליט שלימודי ליבה זה נניח מוזיקה, אומנות ותיאטרון, אז בסדר, אבל אני לא חושבת שיסכימו לזה. בסדר? אבל אני חושבת שקודם כל אני חוששת מהמצב, בכלל מכפייה של תכנים חינוכיים, כי היום כופים את זה ומחר יקפו משהו אחר. אני חושבת שהחוזה בין האזרח לבין המדינה, שהמדינה עושה בייביסיטר לילדים שלו. בסדר? והיא עושה את זה ומשלמת כסף בשביל זה. זאת אומרת, אם יש לו ילדים, הוא יכול לשים את הילדים שלו במוסד חינוכי שיש עליו פיקוח, זאת אומרת שזה לא מכבסה, יודעת, כמו המכבסות שהיו באנגליה, את יודעת על מה אני מדברת? לא חשוב. לא נגיד את זה. לא בדיוק, לא חשוב, לא, סוואטשופס זה היה בניו יורק, זה משהו אחר, הלאה, שזה בית ספר, זאת אומרת שיש שם אנשים מבוגרים ששומרים על הילדים, שילדים מקבלים אוכל במטבח תקין, זאת אומרת, אנחנו עושים בייביסיטר לילדים, ומלמדים אותם, אני כאילו, את אומרת, מה, קרוא וכתוב, לוח הכפל, יאללה, מי שלא רוצה ללמוד קרוא וכתוב, אוקיי, קרוא וכתוב ולוח הכפל. זהו, אני לא חושבת שצריך ללמד יותר, ואני אגיד לך יותר מזה. אוקיי, אז כאן אני יכולה לאתגר אותך. רגע, שנייה, רוצה להגיד למה אני חושבת שזה לא טוב לימודי ליבה. אני רוצה שתהיה קבוצה של אנשים, נגיד דבר שהוא יישמע קשה, אני רוצה שתהיה קבוצה של אנשים שלא תדע אנגלית. כי אם כולם ידעו אנגלית וכולם יהיו עיוניים ומלדו מתמטיקה, מי יהיה סייעות גננת, מי יהיה נהגי אוטובוסים, צריך להיווה אותם מאוד הוא?
אני לא יודעת, כאילו, בקודם... הוא מאפריקה, אני לא יודעת, כאילו. אוקיי, זה מפחיד. אוקיי, לא, מה רע? מה רע שיהיו אנשים שהם ידעו דברים אחרים? כאילו, שהם יהיו דרך אחרת, שיהיה להם... כמה דברים. אז תני לי רגע לנסח, כאילו, יש לי כמה שאלות. אני לא... עוד לפני שאני מתווכחת. קודם כל, על פניו נשמע לי, אם אנחנו לא... אם אנחנו לא ניתן את אותם הזדמנויות, זה כדי שנצטרך אנשים להסליל אותם להיות... שואבי מים וחוטבי עצים, זה כבר בעייתי, זה מאוד מאוד לא סוציאלי. חופוך, היום אנחנו מסכימים. אני מאוד נגד, אני מאוד נגד, אני מסכימה איתך שאולי אפשר לנסח את זה קצת יותר טוב, כאילו נסכים, אני מסכימה איתך שההסללה האוטומטית של כל הילדים למקצועות עיוניים בכיתות הגבוהות, זה נזק נוראי גם לילדים וגם לאלה, וגם למדינה בעצם, כי חסר לנו שכבה שלמה של טכנאים, לא שואבי מים, טכנאים. יש לנו מהנדסים ויש לנו... אנחנו גם צריכים שואבי מים. גם נכון, שואבי מים צריך. אבל בעניין חינוך, וזה זה, זה משהו שנוגע אליי, אני מאוד, דווקא בגלל שאני נוטה יותר לקפיטליזם, אז אני נוטה יותר לביזור ולפחות שליטה של המדינה על האזרח בכלל. אני כמעט באופן רדיקלי אני מתנגדת, למעט בחינוך. כי חינוך, בסופו של דבר, מה הוא עושה? הוא מצמיח בוגר, והבוגר הזה הוא העתודה של מדינת ישראל. לא העתודה של הטכנאי, אלא העתודה של מה שהוא מאמין. אם הוא מאמין בציונות, הוא יודע משהו על יהדות, הוא לא יודע משהו על יהדות. האם הוא חושב שאולי מדינה פלסטינית, להקים מדינה פלסטינית, זה המטרה של הציונות? כל מה שאנחנו מכניסים היום לילדים שלנו, ככה אנחנו בעצם מעצבים את ההמשכיות שלנו. עכשיו, אם אנחנו לא נוגעים בזה, ואני מבינה את המסר הליברלי שאת אומרת, לא, בואו לא נשטוף להם את המוח למה שאנחנו רוצים, או לא נשטוף להם, בואו נעזוב אותם, נעזוב אותם בכלל. כאן אנחנו בעצם לא נצליח לגדל את הדור שימשיך את מדינת ישראל, בגלל שאז אתה פותחת את זה לשטיפות מוח מכל העולם. לא יהיה כאן וקום. גלי, מה שאני אומרת זה לא לעזוב אותם, אני רק אומרת שאני לא רוצה לכפות על הורים מה ללמד את הילדים שלהם. אם ילדים רוצים ללמד את הילדים שלהם להיות קיבוצניקים טובים ורפתנים נהדרים, אז ילמדו אותם להיות קיבוצניקים טובים ורפתנים נהדרים. אם ילדים, אם מורים אחרים רוצים ללמד אותם להיות תלמידי חכמים, שילמדו אותם להיות תלמידי חכמים. אני לא רוצה לכפות אג'נדה חינוכית, כי אני חושבת שזה מדרון חלקלק. זה מה שאני חושבת. אני אגב, נכון, אני דווקא שמדינה, אני, על זה אנחנו יכולים לריב, כי אני חושבת שהמדינה צריכה להתערב בהכל. זאת אומרת, המדינה חייבת לספק רף מינימלי, רף מינימלי, ושל כמה שיותר דברים, רף מינימלי של בריאות, רף מינימלי של תחבורה, רף מינימלי של דיור, לא חלילה דיור ציבורי, כן? חס ושלום, חס ושלום. כן, אבל מרב, לא דיור ציבורי. לא, תקשיבי. אם את מניחה לילדים לנפשם ולא בעצם מחנך אותם לעדיים, לערכים ולאידיאלים, אז אין שום מצב שבו שהם יהפכו לבוגרים, הם יסכימו ללכת על הרעיון הסוציאליסטי שהוא באמת... הוא מאוד לא אינטואיטיבי, הוא נוגד את הזה, הוא נוגד את את נפש האדם. זאת אומרת, אנחנו טריטוריאליים ורכושנים. את צריכה להשקיע הרבה מאוד חינוך בילד על מנת שילמד לכבד את הזולת, להעריך את האוטונומיות שלו, לראות בו לא רק אובייקט אינסטרומנטלי. זה המון המון חינוך שצריך לעשות. עכשיו, אולי את לוקחת את זה בתור מובן מאליו, כי את מכירה, את חושבת שהחינוך בקיבוץ היה כאילו חינוך של בייביסיטר, אבל לא, אתם קיבלתם המון המון ערכים בפנים, ואת הערכים האלה אף אחד לא נולד איתם. תראי, אני לא אשת חינוך. אני לא יכולה להגיד מה התכנים שצריכים להיות, זה קשה לי, כי אני באמת, כמו שאני לא יכולה להגיד מה התרופות שצריכות להיות בסל התרופות. אבל אני כן יכולה להגיד, ואני לא סתם הולך, אני כן יכולה להגיד שאני אשאף שמשקפיים וטיפולי שיניים יהיו בחינם לילדים, בסדר? למה לילדים? למה לילדים? זה מעניין. גם למבוגרים, אבל קודם כל לילדים. למה לילדים? כי בתכלס לילדים, כן. כי זה בעצם את חסכת להורים, זה לא... לא, גם למבוגרים, אבל קודם כל לילדים. כי למה? בגלל שאני לא רוצה שיהיה מצב שבגלל שלא רואה, אין לו, לילד אין משקפיים, את מבינה? או הוא הולך עם חורים בשיניים.
כשהילד גדל, אז הוא כבר צריך לקחת על עצמו אחריות ולהרוויח את הכסף כדי לקנות את המשקפיים והשיניים. הלוואי, לא, אני לא שאני מתנגדת שיתנו, כמובן שאני אשמח שטיפולי שיניים ומשקפיים יהיו בחינם לכולם עד 120, אבל אני אומרת קודם כל לילדים. אגב, זה היום די בכיוון, אנחנו הולכים על זה. בסדר, בגלל שאנחנו יכולים. עכשיו, העניין הוא כזה, אני רוצה לאתגר אותך עם עוד משהו. כשאנחנו היינו בשומר הצעיר, כן רמת אביב, זאת אומרת, זה הכן עירוני בעצם. היינו מגיעים למחנות עבודה, ובאנו לעבוד. אני יודעת אפילו איפה זה היה, זה היה ברחוב כפר יונה. ארטגלס, לדעתי, הקומונה, הקומונה בארטגלס. הקומונה, אוקיי, מבלבלת בינה. הכן, לא, היה לנו גם כן, רק אני לא יודעת איפה זה, לא, אולי זה סניף מפעם בכפר יונה, אולי סניף מפעם. אז לא, לא, אנחנו היינו, הקומונה בארטגלס, לא משנה, מוזר שאני זוכרת, כאילו, כי אני גם סקנה. העניין הוא כזה, כשאנחנו באנו לעשות עבודה באמת בקיבוצים, תלשנו את כל החלבלוב, כאילו, תלשנו את הכותנה במקום את החלבלוב, עשינו על זה שיר, לא משנה מה, אבל שמתי לב לדבר כזה, אנחנו נכנסנו בבוקר לחדר האוכל, שזה הבית של הקיבוצניקים. ואי אפשר היה שלא לשים לב שהמבטים כועסים עוקבים אחרינו בזעם, כי שמנו קצת יותר מדי דייסה ואחר כך לא אכלנו אותה או לקחנו יותר מדי אוכל. לא, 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 את מתבלבלת, זה לא בגלל ששמתי יותר מדי דייסה. אלא, פשוט בגלל זה הגזרה. אנחנו בקיבוץ, זה לא בגלל ששמתי יותר מדי דייסה ולא בגלל שלקחתם את הדייסה, אלא רק בגלל דבר אחד, בגלל שאתה הגזרה. ואנחנו בקיבוצים חיינו באמת בחברה... תשמעי, אנחנו הרגשנו שאנחנו, שאין עלינו, שאנחנו הכי טובים. זה החינוך, כך הצמיחו אותנו, גם בשומר הצעיר, הצמיחו אותנו באמת, שאנחנו המודל הכי מוצלח של בן אדם עבר, וכל האחרים, אנחנו צריכים להרעיף עליהם את הטוב שלנו, או להניח, או בעצם החינוך לשוויונות של השומר הצעיר יצר התנשאות פשוט אינסופית. אני יצאתי משם עם הרושם שאני צריכה לשלוט בעולם. נשאות היא, את יודעת, היא הטבע השני שלנו, נכון? נכון, אדנות, ככה גדלנו, אדנות, ותחשבי, מוחלטת. אם לסגור, איפה אם לסגור את המעגל, אם לסגור את... איזה שוויון, אני לא יודעת, שלי איפה הצדק. לא, אבל, אוקיי, אם לסגור את המעגל שבו פתחנו, זה בדיוק העניין. תחשבי באיזה עמדה נמצאים החברים שלי, שלימדו אותם שהם הכי טובים. הם אדוני הארץ, הם באמת אדוני הארץ, הם באמת, זה לא כי אחרים הם לא טובים אגב, זה לא כי אחרים הם לא טובים, כי אנחנו הכי טובים, אנחנו מעולים, ובגלל זה מגיע לנו, וזה קודם נגמר. קודם כל תודה שאת אומרת את זה, הדבר באמת, הזה אני, נגמר. אני ממש מודה לך שאת אומרת את זה, מכיוון שאני אני שנים אומרת את זה על עצמי, ואני מנסה לשכנע אנשים פעם ראשונה שאת תומכת בזה. עכשיו, אני רוצה רגע להמשיך גם ולהגיד... גם אני הרגשתי ככה, גם אני חייתי ככה, שהכל מגיע לי. מגיע לי כי אני מי שאני. וזה קצת היה גם ככה, כי הייתה לנו שליטה, אז עד היום יש עדיין, בהמון מקומות זה עדיין, הקבוצה הזאת היא החוסלית, היא עדיין שולחת את אצבעותיה ומחזיקה בהמון מקומות מאוד חזקים במדינה, אבל זה נגמר. וזה מה שאני כל הזמן אומרת לחברים שלי, אנחנו... אי אפשר, הרכבת יצאה מהתחנה. תקשיבי, בוא נגיד ככה. זה כבר לא... עוד שנשלים עם זה, מנימד לחלוק עם זה. זה לא היה באמת נכון אף פעם. זאת אומרת, זה לא היה באמת נכון שאנחנו שייכים לאיזשהו זן של בני אדם עליונים, שבאופן מוזר אנחנו טובים מאחרים, בגלל שאנחנו, יש לנו תפיסת שוויון, ואחרים הם גזענים, או אחרים מתנסים על אחרים. והיו שם המון המון סתירות, אבל לא משנה. העניין הוא כזה, אנשים כמוני, ויש הרבה אנשים כמוני, באיזשהו שלב הבנתי את הסתירה, את הסתירה שאני חיה בתוכה ואני מאמינה בה, ונאלצתי בצער רב, זה היה ממש חבל לי לוותר על הפריבילגיה הזאת של לחשוב שאני תמיד צודקת ותמיד, אני תמיד צודקת גם מוסרית וגם צודקת מבחינת המציאות, אבל הרבה אנשים עברו את התהליך שלי והבינו את זה, בעצם יצאו, הרבה אנשים קוראים לזה קאט. אבל בסופו של דבר, יש לך, חלק מהאנשים האלה, זה קאט שהפכה להיות יותר ויותר ומרוכזת, דווקא בגלל שהיא צריכה יותר ויותר להגן על עצמה, ואז את מקבלת תופעות כמו אחים לנשק, שזה פשוט
חור שחור של פנאטיות מוחלטת, שחיה בתוך סתירה לוגית מוחלטת, שבשם הליברליזם הם הולכים לפזר את היהודים, להתברן על היהודים. וזה מה שמפחיד אותי. אני רואה את זה פיזית, אני רואה את זה כמו איזה חור שחור שמשהו קרס לתוך עצמו, בתוך אנרגיה מוחלטת. גלי, אין מה לפ... אני זאת אומרת כמו שאני אומרת. אני לא... קודם כל, אני שייך לקבוצה התופסת הזאת, אז ככה אני... ההבדל הוא ביני לבין... כמו שאני אומרת, הקבוצה שאני שייכת אליה, ההבדל ביני לבין הרבה מאוד מתוך הקבוצה הזאת, לא כולם, יש כבר... שאני הבנתי שהרכבת יצאה מהתחנה, והעובדה שאני יכולתי, סתם, אני תמיד אומרת את זה, אני התקבלתי לה, בצבא, הייתי כתבת בביטאון חיל האוויר, בסדר? מה, זה כי הייתי העיתונאית הכי טובה במחזור שלי? תראי, אני עיתונאית מצוינת. כן, אבל זה היה ברור שאני, היה מישהו שהתקשר למישהו. לא משנה, אני לא רוצה, זה גם, אנשים עליהם השלום, אני לא רוצה להגיד, אבל מישהו שהתקשר למישהו, ושלפו אותי משם ללכת, כי זה מה שאני רציתי להיות. וזה ככה היה, זאת אומרת, תחשבי שזה היה משהו שגם הזין את עצמו, הנה, אני עיתונאית, את יודעת, אני כתבת בביטאון חיל האוויר. אז בטוח שמגיע לי יותר, נכון, אשר לאיזה חפש ניקית שאני שהייתי נוהגת בפעם הראשונה. שלמית בשלמיה בקריה. לא תצפיתנית, לא עלינו. אבל זה הזין את עצמו, והאקדמיה, ויכולנו ללכת, כאילו, תת, חבר מביא חבר. אגב, והסביבה גם הכירה בעליונות שלנו. אני זוכרת בפעם הראשונה שאני נסעתי רחוק, שקיבלתי רישיון, תפס אותי שוטר, והוא ביקש ממני מסמכים, אפילו לא ידעתי, אז הבאתי, לא ידעתי שיש דבר כזה מסמכים, בלבלתי. אז הוצאתי תעודת זהות, דרך אגב, תפס אותי גם במהירות וגם מאותתת לאחרים שיש כאן משטרה. וזה נגמר בזה שהוא צוות לי את הלכי ושלח אותי לדרכי. כי אני הייתי, אני הייתי המידלה של המדינה. נכון. אבל מה שאני אומרת, הדבר הזה, אז לא, מתוך הדבר הזה אפשר להבין את החרדה ואת את האמוק הזה, את הפחד הנוראי של, אתה יודע, גם צריך שיהיה איזה דמון, אז יש ביבי נתניהו שהוא כזה כמו, שהוא הדמון שאתה צריך לסנוע אותו, לכעוס עליו ולהגיד עליו כל הדברים הכי קשים. אני לא אצביע לביבי נתניהו בחיים שלי, אבל כאילו אני לא שונאת אותו, כאילו, וואלה, איש פוליטיקאי. Never say never. אני כשביבי עלה לשלטון... אה, בסדר, הבנתי, זה הסוציאליזם, זה אוקיי. אבל אני לא, אני מצביע על סוציאליסטים. אבל מה שאני אומרת, שצריך להבין את התקפת האמוק הזה ולסלוח לה. אני מוכלת, אני מסתכלת על זה, אני מסתכלת ואני נפגעת מזה גם אישית. אישית אני נפגעת מזה, זה לא... ואני מוכלת. ואני אומרת... אז יש לי שאלה אחת לסיום, בגלל שרק את בגלל שאמרו לי... לקחו אותם וזה גרשו... תחשבי כמה אדם וחווה כעסו כשגרשו אותם מגדלת. זה מה שקורה עכשיו. מגרשים את הקבוצה הזאת, היא החוסלית, שיש לה הרבה מאוד זכויות, מגרשים אותה מגן עדן. היא הייתה בגן עדן, וזהו. וזה לא שאלה אם גרשו אותה, לא יגרשו אותה. זהו. לא היה לה כבר הגן עדן הזה, שמרים עם טלפון ואתה מקבל משרה באקדמיה, ולא, ואתה מרים טלפון, מסדרים לבן שלך להיות במקום הזה והזה. ואתה מרים טלפון, מסדרים לך, לא משנה, בבתי המשפט, די, זה נגמר. לא יהיה יותר. יהיו אנשים אחרים, והם יהיו הרוב. ואגב, זה לא כל כך נורא. זה מה שאני אומר, זה לא מקום. כזה העניין נורא. העניין הוא שאולי נעשה מקום לחברה צודקת יותר. זאת אומרת שיש חברה פריבילגית, יש שכבה לגמרי פריבילגית, נכון. שבאמת יכולה לסדר, הבן מסתבך, אז האבא מתקשר לשופט ומסדרים את זה, כי אנחנו כולנו פה, מה שהיו פעם יהודים, אנחנו כולנו פה חברים, אז לא נלך לזה שתהיה חברה, עכשיו היא תהיה שכבה אחרת שתשתלט והיא תיקח על עצמה, לוואי. תגזול את כל הפריבילגיות, אלא החברה הפריבילגית האחת, בסופו של דבר תסתיים, וזה ייפתח ליותר, ליותר צדק, ליותר שוויון וליותר דמוקרטיה. דרך אגב, זה קרה כשבגין עלה לשלטון, אני יודעת את זה, כי אני כיתרתי לאורך כל הדרך, כי פתאום הביאו כל מיני אנשים שהם לא משלנו, וישבו במס הכנסה ועוד אמרו לי שאני צריכה למלא טופס, למה מי אתם? בסדר, אבל אז אני אומרת, תחשבי שמה שקורה כאן זה בעצם הפיכה, הפיכה אמיתית, חברתית. ותודה לאל, בגלל שאנחנו יודעים, היא קורית בלי שפיכות דמים, לא לוקחים אנשים לגליוטינה, אנחנו לא לוקחים עכשיו כל מיני אנשים שהיו האליטה פה ומורידים להם את הראש, נכון? לא, אנחנו רק נותנים להם להפגין. חכי. סתם, זה היה בצחוק. לא, אני אומרת, לא. ואני פשוט חושבת שצריך לגייס חמלה ולהבין שזה התקפת חרדה,
שאת יודעת, גם אני מה אני אגיד לך, גם אני קצת אולי חוששת מזה. אני רק לא חוששת שישתלטו עליי ויכריחו אותי ללבוש בורקה, או אני לא יודעת, כל מיני שטויות שחברים שלי אומרים, כי אני קצת מכירה את העולם היהודי, ואני יודעת ש... את יודעת, ברגע שאת בת 13, ברגע שאתה בן 13, גם אבא שלך לא מכריח אותך לעשות שום דבר, כי ברוך שפטרנו מהם שושב זה, גמרנו. אז, אבל גם לא, זה לא יפה לא בפנים, לא כאילו, הייתה לנו, הקמנו פה איזושהי מדינת, שמאל ליברלי, משהו בסגנון של הרצל, משהו של רחוב דיזינגוף עם כל הפקצות הפולניות שיושבות ולוגמות קפה, ופתאום באו כל אלה שלא נראים כמונו בכלל, זה קצת עצוב. אבל זה מה שיהיה, זה צריך להשליף. עכשיו אני פוחד, בזמנו, אנחנו אומרים, ואני קבוצה, פורום קפה שפירה, זו קבוצה של איזה 12,000 שמאלנים לשעבר, ואנחנו תמיד מסכימים בינינו שפעם הפחד הנוראי היה שהילדים יחזרו בתשובה, עכשיו הפחד הגדול הוא שהילדים יהפכו שמאלנים, אחרי שעשינו אותם שמאלנים קודם. אני לא מפחדת לא משמאלנים ולא מימנים ולא מחוזרים בתשובה ולא מחוזרים בשאלה, וכולנו יודעים, אנחנו 12 שבטים, וטוב שאנחנו מתווכחים, וקצת נוריד את מפלס השנאה, זה מה שאני מבקשת, וכשמישהו נורא נורא שונא, זה כמו כלב שנובח, כנראה שהוא חרד בצורה בלתי רגילה, אבל אני מחכה, כן, אבל אם הוא ממש מפחד, הוא גם נושך. אני צריכה לסיים, מרב היקרה, תקשיבי, זה מה שאני רציתי להגיד, אני רציתי לסיים. אני רציתי להגיד שפשוט צועקים לי באוזן, ואני יודעת שיש לך... היה מעניין לבדוק קצת יותר כאילו לעומק את הדעות האלה. אני אשמח להזמין אותך לשיחה אחרת, אולי אישית. באמת עוררת בי סקרנות. ואני מקווה שאותה סקרנות שהתעוררה בי, התעוררה גם בכם הצופים. אולי תרמנו קצת לפחות פחד, פחות דמוניות משני הצדדים. ואם כן, אז מקומנו בגן עדן מובטח. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. תודה רבה לך, מרב מורן, שהיית איתי. אני מקווה שזה לא הסוף, ולהתראות לכם. את דרכי הפוליטית התחלתי בהפגנות כל מוצא שצל היועמ"ש. הייתי רלב קלאסית, רק לא ביבי. גייסתי לאהוד ברק והתמודדתי לכנסת ברשימת המחנה הדמוקרטי. אלא שאז הגיעה התפנית בעלילה. בשנת 2020, כשהמשבר הפוליטי מחריף, עברתי לימין לאחר חשבון נפש נוקב. הייתי הראשונה בגוש השמאל לומר שתיקי נתניהו הם שקר, ופנטזיית השלום הוחלפה בתוכנית לביטול המדינה היהודית והקמה זוחלת של מדינת כל אזרחיה. את הקרע הפוליטי מתדלק השמאל באמצעות ערימות של פייק ניוז, פרשות מפוברקות, צווי איסור פרסום ודלגיטימציה לימין. המסע שלי משמאל לימין נתקל בתרבות ביטול, השמצות, השתקה, תביעות דיבה, ורדיפה פוליטית כמו בחשוכים שבמשטרים. לכן חשוב לי לדבר כאן בערוץ טוב שנותן ביטוי למיטב הקולות. הצטרפו אלינו ליחידה של ערוץ טוב כדי שנוכל להיפגש, לדבר ונסח חזון לאומי ימני ומעודכן. יחד ננצח את תרבות השקר ונשמור טוב טוב על האינטרסים הלאומיים של מדינת ישראל.